הגענו שם לאיזה בטונדה, שעצר אותם שם שוטר חמוש, אמר לנו, כנסו פנימה, אין לאן לברוח. היינו בתוך הבטונדה 30 אנשים פחות או יותר. שנייה. אחרי כמה דקות הם התחילו לירות עלינו שם, בטונדה הם הטרילו את השוטר. זרקו רימון ראשון, רימון רסס, הוא התפוצץ בכניסה. אחרי זה נזכה דקה כמעט, שכולנו שם הצרחות בפנים, אנשים מתפללים ובוכים וגונחים מכאבים. נזרק עוד רימון שפגע בקיר, פגע לי בראש, ממש פה. הייתי צמוד לקיר בשורה השנייה של האנשים בכניסה, והוא עף על הגופות מאחורה. אבל ששכבו מאחורה שהם העדף שלהם, מה שהציל אותנו, כאילו הם סברו את העדף. אחרי חצי דקה, ידידה שלי שנרצחה שם מול הפנים שלי, היא ניסתה לברוח כי היא נחנקה בפנים, ואני והבן זוג שלה שניסו לתפוס אותה, לא הצלחנו, והיא פשוט תקלה את המחבל ונורתה מטווח אפס, ואז הוא פשוט נכנס, נראה לי, לדעתי עם עוזי, לפי הצורה של המחסנית, ופשוט ריסס אותנו מטווח אפס. אני הייתי בשורה השנייה של האנשים, צמוד לקיר משמאל, וכל מי שהיה בשורה הראשונה ובשורה השנייה, חוץ ממני מת. גם בשורה השלישית והרביעית של אנשים, גם אנשים קיבלו שם כדורים.